כן. טוב, אני מקליט גם את ההרצאה הזאת, נראה אולי נשים אותה גם באתר. אסור להפריע. אסור להפריע. מה, אתם לא שומעים את השיעורים של הרבית? מי ששמע את השיעורים של הרבית, יש שם כל מיני דברים. לפעמים יש תלמידים שעושים לי איזשהו שיעור אחרי, לא, אתה לא דיברת על זה, ולא אמרת את זה, ולא פה, ולא שם. היה איזה תלמיד שהתערבתי איתו, עשה לי לא דיברת, אמרתי, סתכל במחברת, זה, פה, שם. טוב, בוא נשמע את ההקלטה. גילינו מי צודק. את מה? לצדוק? לא. להקליט, אני אלמד אותך. צריך לשלם קצת כסף, אבל זה בסדר. לא, אני עכשיו גם מקליט את ההרצאה, ואז זה כאילו יהיה מסומכרן, גם בפלאפון וגם בעזה. אתה לא רואה שאנחנו מבזבזים זמן בזה, סופר שם את השניות של ההקלטה? איפה אתה רואה? רואים את השניות. מזכיר התלמיד שאחר כך רואה את זה, בוא נה... טוב, הבנו, לא, לא, לא יראו את זה, לא יראו את זה. טוב, אז השיעור הזה מוקדש לחנניה. בסדר, חבר'ה, אנחנו מדברים על פתרונות לתמיכת קרקע, בסדר? בפרויקטים שלכם, אני מתאר לעצמי שלחלקכם, אולי לרובכם, יש איזה שהם קירות או איזה שהם הפרשי גובה, אורלי מהנהנת בחיוב, הפרשי גובה, וכשיש לנו הפרשי גובה משמעותיים, אנחנו צריכים איכשהו לנסות לגשר בין ההפרשים האלה, ובצורה מסוימת לתמוך את הקרקע, או לגרום לכך שמה שיש לנו על הרצפה לא ישתחרר לכל הכיוונים. בסדר? אז נראה כמה דוגמאות, כמה עקרונות עבודה, וגם כמה עניינים עיצוביים שקשורים לנושא הזה. אז אני תמיד אוהב להתחיל מהדברים ההיסטוריים שהתפתחו עוד לפני הרבה שנים, ובאמת אנחנו רואים פה איזושהי דוגמה למצב של תמיכת קרקע מאוד מאוד קדום, אלפי שנים כבר החקלאות ההררית משתמשת בטכנולוגיה הזאת שנקראת טרסות או מדרגות בלשון המקרא, יונתי בחגבי הסלע בסדר המדרגה, זה בעצם מדרגות שמייצרים אותן בשביל החקלאות, והרעיון הוא בעצם בשביל לייצר מצב שבו המים, או בעצם שהחקלאות יודעת לגדול בצורה נוחה, בצורה נוחה שאפשר גם לגשת אליה ולטפל בה, וגם לייצר לה איזושהי מערכת של השקיה שיכולה להגיע לגידולים השונים, ולהשקות אותם, לדאוג להם לצמיחה. כמובן שבמקרה כזה אנחנו גם מקבלים יותר שטח לגינון, לחקלאות, וזה בעצם הטכנולוגיה הכי עתיקה, שהיא בעצם, איך היא בנויה? מישהו יודע איך זה עובד? איך בונים את הטרסות האלה? מישהו פעם ראה טרסה כזאת? אתם לא, זה לא סינית, נכון? זה בעצם מדרגות כאלה, מדרגות גדולות, אבל הרעיון הוא שיש לנו איזה שהם אבנים טבעיות. זה לא מסלעה כמו שאנחנו מכירים אותה, את המסלעות של היום, זה אבנים שהן הרבה יותר קטנות, כן? זה אבנים שאפשר להרים אותם בידיים, והרעיון הוא שמייצרים בבנייה יבשה, אבן על גבי אבן, בחלקים האחוריים שפונים לכיוון האדמה, אנחנו שמים אבנים יותר קטנות, ובעצם זה משהו גם שצריך לתחזק אותו, כן? כל כמה שנים החמולה או המשפחה שמתחזקת או מגדלת, הם באים ומתקנים את הטרסות, משלימים את האבנים איפה שהם התפרקו, אבל אנחנו מוצאים באמת גם חקלאות כזאת שהיא מאוד עתיקה, ובדרך כלל היא גם די מפורקת, זאת אומרת זה משהו שהוא רעידות אדמה, בגלל מזג אוויר, כן יכולים להרוס את זה ולשחוק את זה, אבל הרעיון ברור. בסדר, אז כמו שאמרתי, הטרסות האלה הם משהו יבש, ובאמת לכן הוא לא הרמטי, והוא מתפרק עם הזמן וצריך לתחזק אותו. במקרה הזה אנחנו רואים פה דוגמה
טרסות, לטרסות בסטף, זה איזשהו אזור, אזור שגם היום ממשיכים לנסות לדמות שם קצת חקלאות עתיקה של איך שהיא התפרסה גם בעבר, זה איזשהו אזור עם כמה מעיינות, ופה יש איזשהו ציור או הדמיה של שלום קבלר, שמצייר הרבה ציורים נופיים כאלה, והדמיות ממש באופן ידני. אז זו איזושהי הדמיה שבאמת מדמה את הטרסות האלה בסטף, ואת החקלאות, החקלאות הזאת שמתבססת על המעיינות שמשקות את הטרסות. בסדר? אתם רואים פה את המעיין ואיך המים עוברים לאורך החקלאות, ויודעים בסוף להגיע לגידולים ולהשקות אותם. דוגמאות נוספות לטרסות כאלה, לא בארץ, בסדר? זה בפיליפינים, במקומות אחרים, שאנחנו בעצם רוצים לייצר מצבים שהמים נשמרים בצורה יותר נוחה, בעצם לא מתפזרים לכל עבר, לא נעלמים, וככה מגדלים אורז, גידולים אחרים, באותו אופן. זו דוגמה לקיר תומך, קצת יותר מסודר, קצת יותר מאורגן. מישהו מזהה את המקום הזה? לא כל כך. אוקיי, ועכשיו? הר הבית, נכון, הר הבית, ירושלים, נכון? זה דוגמה לאיזשהו מפעל מאוד מאוד גדול של קיר תמך. בסדר? בהתחלה חשבו שהורדוס בנה את הכותל המערבי, היום אומרים שיכול להיות שזה קצת יותר מוקדם לו, אפילו לפחות החלקים התחתונים של אותו קיר, אבל זה לא משנה, המפעל הגדול הזה שנוצר או שבעצם שהתקיים פה, זה בעצם איזשהו מצב שלקח את הקרקע הטבעית, בסדר, ובשביל לייצר את הפלטפורמה הגדולה הזאת של הר הבית, יצרו קיר תומך גדול מאוד, שהיום אנחנו מכירים אותו בשם הכותל המערבי, ובעצם משהו שתמך את כל האזור, את כל האזור שמאחוריו. בסדר? אנחנו יכולים לראות פה בעצם גם את הסכמה הזאת, שבעצם מייצרת איזושהי מסגרת, ובתוכה יש מילואה שנתמכת באמצעות אותו קיר. קיר תומך. מה העיקרון הקונסטרוקטיבי שלו? כובד, נכון, נכון מאוד. העיקרון שלו הוא בעצם המשקל. המשקל הכבד של האבנים הוא זה שמייצר את הבנייה. אין לנו פה חומרי מליטה, אין לנו פה איזה שהם חיבורים אחרים מחומרים אחרים. בעצם העיקרון הוא קיר כובד. קיר כובד עשוי מאבנים כבדות, והוא זה שתומך את הקרקע מאחורה. אתם יכולים לראות פה בחתך הזה, בעצם שהמבנה של הקיר הוא לא ישר ב-100%, נכון? אנחנו רואים שבעצם האבן הכי עליונה היא יותר קטנה מהאבנים שתחתיה. זה עיקרון גם חשוב בקונסטרוקציה של קירות בכלל, שבו בעצם אנחנו מייצרים סוג של פירמידה כזאת, סוג של קונוס, מה שמאפשר יותר יציבות לדבר הזה. כן, אז במקרה הזה של הכותל, אנחנו לא ממש שמים לב לזה כשאנחנו נמצאים שם, אבל יש איזושהי נסיגה של בערך 3 סנטימטר, בכל נדבך בעצם של האבנים האלו. טוב, אז זה מה שראינו, אחרי שיש לנו את הקיר, אז כמובן שהיה את המילוי שבפנים, ומעל הר הבית שאנחנו מכירים כאן. אז כמובן שבעולם ההיסטורי, הבסיס של הקירות היה קירות כובד, קירות יבשים, אבל אנחנו גם מכירים שקירות שהם לא קירות כובד, בסדר? והיום אנחנו יכולים לחלק את זה לכמה סוגים שונים של קירות. אנחנו נדבר על הסוגים העיקריים האלה עכשיו, ונראה מה העקרונות שלהם ואיך אנחנו עובדים איתם. אוקיי, אז אנחנו מתחילים מקיר תומך דק, בסדר?
ראינו לפני כן איזשהו מבוא שעסק בקירות כובד, אנחנו נחזור לזה עוד מעט, אבל פה אנחנו רואים דבר שנקרא קיר תומך דק או קיר מבטון. ברגע שאנחנו עובדים עם בטון וברזל, כן, בטון מזוין, כמו שאנחנו מכירים את זה, אז אנחנו יכולים בעצם לא להתבסס על המשקל והכובד של הקיר, אלא לייצר איזשהו אלמנט יציב וחזק, פשוט באמצעות הצורה שלו. והעיקרון פה אומר שאני מייצר איזשהו קיר בצורת T או בצורת L, ואז בעצם יש לי איזושהי רגל, שהיא הרגל שעליה יושב הקיר, והקיר עולה ממנה כלפי מעלה, ופחות או יותר ב-90 מעלות. כמו שאתם רואים, הקיר הזה חייב להיות עם ברזל, כי אחרת לא יהיה מה שיתפוס את המפגש בין שתי החלקים של הקיר, בין הרגל לבין הניצב, והברזל הוא זה שעוזר לנו לתפוס את זה בצורה חזקה ויציבה. הקירות האלה הם תוצר של הנחיות קונסטרוקטור, בסדר? המהנדס עושה חישובים, הוא בודק מה הכוח שצריך להיות מופעל, ומוציא לנו בעצם את הדרישות הקונסטרוקטיביות לאותו קיר, בשביל שנדע כמה ברזל לשים, ומה הפחות, בדרך כלל הפקטור המרכזי זה בעצם הרגל, הגודל של הרגל, עד כמה הרגל הזאת צריכה להיות ארוכה, גבוהה, וכמובן גם האובי זה נגזרת של החישובים הקונסטרוקטיביים. הקיר הזה, כמו שראינו, יכול להיות או בצורת T כלפי מטה, אבל הוא יכול להיות גם בצורה של L, או L לכיוון האדמה, או גם L הפוכה, תכף נראה דוגמה של זה. תשימו לב שמאחורי הקירות אנחנו שמים בדרך כלל נקזים, זאת אומרת מין צינורות קטנים שצריכות לנקז את המים שמאחורה. הנקזים האלה מאחוריהם שמים קצת חצץ וחומר שהוא בעצם מסנן את האדמה שמאחורה, וזה בשביל לא ליצור לחץ מיותר על הקיר הזה, ובעצם לתת למים שמאחורה להשתחרר. עניין שאנחנו צריכים להכיר בטכנולוגיה הזאת של הבנייה, זה בעצם שבשביל לבסס את הקיר הזה, אני למעשה צריך לחפור את כל מה שמאחוריו, עד שאני מגיע לרוחב של הרגל שאני צריך ליצור. כן? בשביל ליצור רגל, כמו שאנחנו רואים בסרטוט הזה, אני בעצם הייתי צריך לחפור את כל האזור מאחורה, לייצר, נכון, עוד קצת ממוח עבודה, לייצר את הרגל הזאת, ורק אז למלות את המילוי מאחורה. כן? המילוי, ברגע שהוא יושב על הרגל, הוא כבר זה שמונע מהרגל להתהפך. אוקיי, תראו דוגמאות נוספות של אותו קיר תומך דק. אז אנחנו רואים פה עוד איזושהי דוגמה של קיר עם רגל שהיא קצת חודרת אפילו קצת יותר עמוק לכיוון הקרקע. ופה דווקא אנחנו רואים קיר תומך דק עם רגל הפוכה. בסדר? זאת אומרת, הרגל היא דווקא לא באזור של האדמה, אלא באזור כאילו החשוף, הפתוח, כן? אבל גם במקרה הזה, עם חישוב נכון, אז אפשר ליצור מצב שבו הקיר הוא תומך את הקרקע שמאחוריו. במקרה הזה אני בעצם נמנע מחפירה מיותרת בקרקע. בסדר? בעצם רוב העבודה שלי היא מבחוץ. אתם מבינים את הסכמה הזאת? כן? במקרה של הקיר הזה, הקרקע היא פה, ופה זה החסוף. כן. את הגובה, כן, בדרך כלל זה נגזרת של גובה הקיר. כן, אנחנו כאדריכלים, אנחנו רוצים לייצר בתכנון שלנו, אנחנו, נכון, סוג הקרקע זה גם משפיע, כאדריכלים אנחנו רוצים לייצר מופע ויזואלי שהוא נעים לנו, בסדר? ולכן אנחנו נשתדל הרבה פעמים להימנע מקירות גבוהים יותר מדי, בסדר? או קירות רציפים לאורך מאוד מאוד גדול, בסדר? והרבה פעמים אנחנו נרצה לעשות איזשהם ניתוקים או שבירות גם ברמת הגובה, זאת אומרת, במקום לייצר איזשהו קיר אחד של 6 מטר, אנחנו יכולים לחלק את זה
שתי מדרגות, כן, כמו בטרסות של 3 ו-3 או יותר מזה, בסדר? או במקום קיר אחד ארוך אנחנו יכולים לעשות שהם חלקים שהם בולטים החוצה או קדימה, החוצה או פנימה. אבל מה שציון אמר זה גם נכון, סוג הקרקע, בסדר? היה לנו איזשהו פרויקט בקריית גת שבעצם איזשהו שיקום, אני חושב שהראיתי לכם איזשהם תמונות, שיקום או בעצם טיילת חדשה שתכננו שם, ולכל אורך הציר, אז היו שם פשוט, כשהלכנו לצלם שם ולראות, אז היו שם פשוט קירות שאתה רואה שהם מפורקים, פשוט כאילו סוג של התפוצצו מהקרקע שיש שם, יש שם קרקע שהיא חרסיתית, זה קרקע שהיא תופחת, ולכן היא מאוד מאוד מפריעה לקונסטרוקציה. לכן כשהתחלנו לעשות את התכנון שלנו על גבי המקום הזה, אנחנו בהחלט אמרנו למהנדס שהוא צריך לקחת בחשבון את נושא הקרקע, וכן, זה בית חשוב. אתם רואים שיש פה איזושהי טבלה, הרי בכל הפרויקט יש לנו גבעים משתנים של קירות, יש לנו חלק קירות שהם בגובה מסוים וקירות בגבעים אחרים, אז המהנדס בדרך כלל מוציא איזושהי טבלה שאומרת עד גובה כזה, אתה צריך ברזל כזה וכזה, או רגל באורך מסוים. מגובה הזה והלאה, אז מספיק רגל אחרת. בסדר, דוגמה לקיר תומך בביצוע, זה גם איזשהו פרויקט שאני הייתי מעורב בתכנון שלו. יש פה איזשהו בית ספר, נכון? איך אתה יודע? היית שם? בפרויקט הזה? בבית ספר הזה? לא, אני מבינים שם. חשבתי שבגלל זה יצא פה עקום. טוב, נו, בסדר. סתם. טוב, זה בית ספר במודיעין. פה יש בעצם איזושהי חצר, פנימית כזאת, חצר שהמורים יכולים לצאת אליה, ופה יש איזשהו קיר תומך שאמור לתמוך את הקרקע. אז למעשה הכל היה פה גבעה, ואתם רואים כמה היו צריכים לחפור בשביל לייצר את הקיר הזה, את הרגל האחורית הזאת. בסדר? אתם רואים, זה בעצם הרגל, וזה הקיר. הוא, במקרה הזה הוא מחובר, הוא בעצם המשכי למבנה, אבל זה קיר תומך. כן? זה קיר פיתוח. אז זה בעצם התפסנות שלו, ואחרי זה יוצקים את הרגל, אחר כך יוצקים את הניצב, ואחרי זה ילדים משחקים שם. מה אנחנו רואים פה? זה כבר לא קיר תומך דק, זה לא קיר מבטון מזוין, אלא מה? קיר כובד. אז מה ההבדל בין הקיר כובד הזה לקיר כובד שממנו בנו את התמיכה להר הבית? אוקיי, זה הבדל גיאומטרי. מה? אוקיי, אז בסדר, יש אפשר באמת כל מיני הבדלים, אבל ההבדל העיקרי אני חושב זה שבעצם זה קיר מבטון והכותל הוא קיר מאבן, אבל העיקרון הוא אותו עיקרון. העיקרון הקונסטרוקטיבי של הקיר הזה הוא המשקל שלו. אתם רואים שפה אין לי ברזל, אבל מה יש לי? מסה. מסה. לא, הבטון יכול להיות בית 30, בדרך כלל משתמשים בית 30 זה בטון סטנדרטי רגיל, אבל יש לי פה מסה של בטון. בסדר? יש לי פה פשוט כמויות גדולות של בטון ששופכים אותם במקום מסוים. בדרך כלל זה גם בא בצורה של סוג של קונוס כזה, כן? גם פירמידה אתם רואים. וזה מה שנותן את היציבות, המשקל, המסה הגדולה של הבטון. במקרה הזה אנחנו נמנעים בעצם מברזל ומתפסנות. בסדר? לא בהכרח שהקיר הזה יותר זול, לא בהכרח שהוא יותר קל לביצוע. הרבה פעמים המהנדס נותן את האפשרות לבנות או כזה או כזה. אנחנו כאדריכלים לא בהכרח שתהיה לנו השפעה על התכנון של זה, אנחנו רק צריכים להיות מודעים לרמת הפרט של זה, בסדר? כשאתם רואים שבעצם הגמר של הקיר הוא יכול להיות אבן, הוא יכול להיות טיח, הוא יכול להיות כל דבר אחר. וכלפי חוץ, הרבה פעמים אנחנו לא יכולים באמת לדעת האם הקיר שנבנה הוא קיר תומך דק או קיר כובד. בסדר? גם פה אני צריך ליצור מצב שמאפשר לי ניקוז של מה שמאחורה, וזהו. אם
אם אין לנו השפעה, או זה לא כל כך משנה לנו מה הקיר, האם זה קיר כובד או קיר תומך דק, אז למה זה משנה לנו כאדריכלים לדעת את זה? אז אחד הדברים שאני כן אוהב ללמד את הסטודנטים זה לייצר גרפיקה נכונה בסרטוטים. בסדר? אז בדרך כלל כשאנחנו באים לפרויקט ואנחנו רוצים לתכנן גם את המבנה עצמו וגם את הקירות שסביבו, בדרך כלל הסרטוטים שלנו והחתכים שלנו יכילו גם את גבולות המגרש או אפילו קצת מעבר לו, ואם זה בתוך המגרש אז במיוחד, ואז אנחנו צריכים באמת לראות שאנחנו מסרטטים את זה בצורה נכונה, בסדר? בדרך כלל אנחנו לא נסרטט קיר כסתם איזשהו קו ניצב עומד, אלא אתם רואים שיש לו את האופי שלו. אם בפרויקט אני משתמש בקירות תומכים, אני אצטרך לעשות איזשהו קונוס, קירות כובד, אז אני אעשה איזשהו קונוס כזה, איזשהו צורה של פירמידה בשביל הקיר אחורה. אם זה קיר תומך דק, אז אני אסרטט, רגל שהיא נכנסת או רגל שהיא יוצאת ב-90 מעלות. אוקיי, אז איזה סוג זה מסלעה? גם קיר כובד, נכון? בסדר? זה גם, זה קיר שהוא תומך את הקרקע פשוט על ידי המשקל שלו. אז מסלעות זה משהו שאנחנו יכולים להשתמש איתו בתכנון שלנו. אנחנו צריכים לראות שאנחנו יוצרים איזשהו שיפוע של המסלעה. בסדר? בדרך כלל אנחנו גם צריכים לדאוג שהאבנים בינם לבין עצמם יושבות כל אחת עם שיפוע אחורי. זאת אומרת שהאבן עצמה נוטה בזווית כלפי אחורה, אתם רואים את זה? בסדר? ובעצם ככה אנחנו מייצרים תמיכה יותר חזקה. זהו, גם פה הנושא של בחירת האבן הוא משמעותי. אנחנו תכף נראה דוגמאות נוספות, אבל תשימו לב שיש לי פה אבנים, כן? יש לי פה אבנים, ויש להם איזשהו מרקם מסוים. בסדר? יש להם צבע, יש להם גוון, יש להם אופי. אנחנו לא תמיד נקבל איזשהו טקסטורה אחידה, או טקסטורה שתואמת למה שאנחנו מדמיינים לעיני רוחנו. אז כשאנחנו מאפיינים מסלע, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים להגדיר את החומר שממנו אנחנו רוצים לבנות, בסדר? לא מספיק להגיד, תעשה לי פה מסלעת אבן, אני רוצה גם להגדיר את הגודל של האבן, פחות או יותר באיזה גדלים יהיו האבנים, אני רוצה להגדיר את הצבע שלהם, את הגוון, זה משהו שצריך לשים לב אליו. ואנחנו עוברים לקירות דיפון. קירות דיפון. קירות דיפון. קירות דיפון. חבר'ה, קירות דיפון זה בעצם קירות שהעיקרון שלהם הוא בעצם קידוחים. קידוחים, כן, שעושים בקרקע לעומק מסוים. ויוצקים בטון. מתי אנחנו משתמשים בקירות דיפון, או קירות שיגומים? כשיש סכנת קריסה, אוקיי? נכון, נכון. כשיש לנו איזושהי קרקע לא בהכרח לא יציבה, אבל א', בגבעים גבוהים, כשאנחנו עובדים באמת בעומקים מאוד מאוד גדולים, אז השיטה הזאת היא הרבה יותר נוחה וקלה לביצוע, וגם כשאנחנו עובדים קרוב למבנים אחרים, ואנחנו רוצים לבסס את הקרקע בצורה בטוחה, עוד לפני שאנחנו מתחילים את החפירה. זאת אומרת, קודם מייצרים את הקיר, קודחים את הקלונסאות, ורק אחרי זה חופרים את החלק שאנחנו רוצים לחפור. אז פה אתם רואים דוגמה לאיזשהו קיר דיפון, עוד דוגמה, בדרך כלל עושים את זה סביב כבישים, והרעיון הוא, אני בטוח שכבר למדתם על זה, זה בעצם קידוח, החדרה של הברזל, ואחר כך יציקה, ברמת התוכנית זה נראה ככה,
בסדר? ויש לנו את הפרטים של הזיון, של של הבטון, של הרוחב, של של הגובה, של הכיוונים, נכון? בסדר? הרבה פעמים תומכים את הכלונסאות האלה באיזה שהם מסמרים לתוך הקרקע, משהו שמוסיף יציבות. כן, עוגנים, מסמרים, וזה בעצם משהו שהוא מוחדר עמוק לתוך הקרקע ותופס את הכלונסאות, מוסיף להם חוזק. מה זה תופס? מכניסים... מחדירים עמוק, כן, עושים קידוח ומחדירים בלחץ. בסדר? זה סוג אחד. יש כמה אפשרויות לעשות את זה. כן, בסדר? זה קיר שהוא לא קיר שהוא עם כלונסאות, זה קיר שהוא פשוט עם מסמרים. אתם רואים? יצרו פה מסמרים, יצרו פה רשתות ברזל, ועליו יציקת בטון. זה קיר מסמרים. נראה פחות טוב? כנראה שהיה שיקול מספיק טוב בשביל לעשות את זה פה. קירות נמוכים. קירות נמוכים. דיברנו עד עכשיו על קירות גדולים וגבוהים. תשימו לב שאנחנו לא חייבים לייצר קירות שהם בהכרח בעלי מטרה של תמיכת קרקע, אלא אנחנו יכולים להשתמש בהם בשביל עיצוב נופי או בשביל איזה שהן פונקציות אחרות. בסדר? בדוגמה הזאת, למשל, יש לנו דוגמה של איזה שהם ספסלים, שכחלק מהתכנון שלהם הם גם יוצרים איזשהו מצב טופוגרפי חדש. בסדר? או מצב טופוגרפי נדרש בשביל הפרויקט הזה. ולכן אנחנו צריכים קצת לצאת מהתפיסה הזאת שקירות זה רק במקום שאני רוצה להפריד בין גבול אחד לגבול אחר, או כשאני רוצה לתמוך את הקרקע בשביל שלא תתפזר. לפעמים, לא רק לפעמים, הרבה פעמים, אנחנו יכולים לקחת את הדבר הזה ולייצר איזשהו מיקס, איזשהו סינכרון בין הדרישות הפונקציונליות שלנו, שזה תמיכת קרקע או עיצוב טופוגרפי מסוים, לבין צורך, צורך תפקודי של פעילות במקום. בסדר? ותמיד אנחנו יכולים לקחת את הקירות האלה ולהפוך אותם לספסלים, בסדר? או לאיזה שהם אלמנטים אחרים שיכולים לעזור לנו ולהשתלב לנו בנוף. תשימו לב פה גם לחתך, בסדר? גם פה, הקירות הם לא קירות שהם מקלות, הם לא קווים, זה קירות שאנחנו צריכים להראות להם את העוגן, את הבסיס שעליו הם יושבים, וככה אני בעצם מראה הבנה יותר נכונה וסרטוט גרפי יותר ראוי. טוב, צורה וצבע. דיברנו קצת על הקונסטרוקציה שלה, של הקירות, בסדר? על העקרונות התומכים, על סוגי הקירות השונים שאנחנו יכולים למצוא בפיתוח. אבל אנחנו צריכים לדעת שבסופו של דבר מה שאנחנו נראה כלפי חוץ, זה בעיקר ההשפעה שלנו על הקירות. ופה בעצם השמיים הם הגבול, בסדר? אז אנחנו יכולים באמת לעבוד עם סוגים שונים של אבן, בסדר? במקרה הזה יש לנו פאטרנים שונים, זאת אומרת, טקסטורות שונות שאנחנו יכולים ליצור, אנחנו יכולים לעבוד בצורה של נדבחים, אנחנו יכולים לעבוד בצורה של אבן פראית, מפוזרת, זה אבן שנקראת אבן חמי, כן? בנויה, אתם רואים, בנדבחים, זו אותה אבן שהיא פשוט בנויה בסידור, לא בנדבחים, בסדר? בסידור מפוזר כזה. ומה שדיברנו עליו, שבעצם הקירות, הם לא חייבים להיות קירות נטו, ותמיד אני שואל את עצמי, האם הקיר שלי לא יכול לקבל מופע שאני יותר שלם איתו, שהוא יותר מתאים לי לפיתוח, שהוא מעשיר את הפרויקט שלי, בסדר? ואז אני יכול גם לשלב אותו עם כל מיני פונקציות אחרות, אני יכול לייצר אותו המשכי למדרגות, אני יכול לשלב בו איזשהו ספסל, בסדר? אפילו סתם לפרק אותו, במקום לייצר קיר אחד גבוה, לייצר איזשהו, איזשהם שתי קירות, ובאמצע גינון, כן.
והקירות האלה לא חייבים להיות רק מאבן, בסדר? זה קירות שהם יכולים להיות מחומרים שונים, בדרך כלל אנחנו מכירים את האבן, אבל אני יכול להשתמש גם באיזה שהם לבנים אחרות, יכול להשתמש בסוגים שונים של עץ, וגם פה אנחנו יכולים לראות איך הקירות הם חלק מהמופע הוויזואלי של הפרויקט, הם לא רק קיר שהוא פונקציונלי נטו בשביל לתמוך את הקרקע. אלו כבר טרסות קצת יותר קטנות, אנחנו עוברים כבר מקירות באמת שתומכים מסות של קרקע, לאיזה שהם קירות שהם גם עובדים על אותו עיקרון, כן? גם פה אפשר לחשוב שהדבר הזה הוא בעצם סוג של מסלעה קטנה, נכון? אבל פה זה כבר ממש ברמת הפרטים שבהם אני מחליט איך אני מייצר את הקישור שלי עם הסביבה ועם הקרקע שמסביב. בסדר? אז דיברנו על אבן, דיברנו על צורניות, וכמובן שאני יכול גם לבחור בבטון, בטון חשוף, אני לא חייב לעבוד איתו רק בתוך המבנה, אני יכול גם לעבוד איתו בחוץ, בסדר? יש לו את האופי שלו, יש לו את הגוון שלו, ואני יכול גם להישאר גם ברמה של הטיח, בסדר? טיח, יש המון גוונים של טיח, אם אני עושה את זה בצורה נכונה ומכובדת, אני יכול להפיק מזה גם לא מעט. איך זה בא לידי ביטוי בתוכנית? כל היופי הזה בצורה של שני קווים. בסדר? שני קווים שמבחינתי מבטאים את הקיר. מה העובי של קיר בפיתוח? 30. למה 30? 20. איפה? אוקיי, יפה מאוד. למה זה 30? רוחב הקיר 30. מינימום 20 פלוס חיפוי. אוקיי, יפה. נכון, יפה. אז אם לא עושה, אז לא עושה. אז בדרך כלל, הקירות התומכים הם סביב ה-20 סנטימטר עובי של בטון. אוקיי? עכשיו, אם באמת אני משאיר בטון חשוף, והפועלים שלי הצליחו לעשות בטון חשוף שמוצא חן בעיניי, אז הכל טוב ויפה. אבל אם אני מחליט שהקיר שלי צריך לקבל חיפוי אבן, בסדר? או חיפוי אחר כלשהו, אז יתווסף לזה העובי של אותו חיפוי. בדרך כלל כשאנחנו עובדים עם קירות אבן, אנחנו מדברים על עובי קיר של 40 סנטימטר, כי אנחנו נותנים לו חיפוי מצד אחד, חיפוי מצד שני, באמצע 20 סנטימטר, אני מסביר, באמצע יש לי 20 סנטימטר של בטון, ולכן אני מגיע ל-40, אם יש לי אבן משני הצדדים, אבן דופנית, 40 סנטימטר. אם יש לי אבן רק מצד אחד, שזה הדוגמה שראינו לפני כן, אז זה 30, בסדר? זהו, אז זה משהו שצריך לקחת אותו בחשבון, הוא מסורטט פשוט ככה, ומפלס הגובה, נהוג לצמן אותו באמצעות משולש, כמו שאנחנו רגילים לראות בחזיתות. כן, מה שאנחנו רואים פה זה תוכנית. זה תוכנית. אז כמו שאנחנו רגילים, בצורה כזאת אנחנו בעצם מתארים את הגובה שלו. המשולש הזה מצביע על הגובה של הקיר, זאת אומרת על הקצה העליון שלו, והוא מתאר את גובה הקיר במספר אבסולוטי. מה זה מספר אבסולוטי? מעל פני הים, בסדר? זה לא... בדיוק. זה לא גובה יחסי, זה לא גובה שמתייחס ל-0.0, זה גובה אבסולוטי. בכלל, בתוכניות פיתוח, הגבהים שלנו על הקרקע, או בכלל על כל האלמנטים של הפיתוח, הם גבהים אבסולוטיים. גבהים אבסולוטיים שהם גבהים מעל פני הים. אז גם הקירות, קירות הפיתוח, אנחנו נוהגים לסמן אותם, או לתת להם את הגובה, שהוא גובה אבסולוטי ביחס למדידה שאנחנו נקבל, וביחס לגבהים של הטופוגרפיה. אז מה המצב שאנחנו רואים בסרטוט הזה? אנחנו רואים פה בעצם איזשהו קיר, שתומך רחבה שהיא גבוהה מהסביבה שלה. אתם מבינים למה? יש לי פה נקודות שמציינות גובה, הנקודות ש... בצד ימין או בחלק העליון
הם בעצם נקודות שהן מבטאות גובה של 35 נגיד ומעלה, אוקיי? ומתחת יש לי בעצם גבעים שהם מבטאים גובה יותר נמוך. זאת אומרת שהקיר שלי הוא קיר שיוצר איזושהי פלטפורמה, ודומה למה שראינו נגיד בדוגמה של הכותל, בסדר? מייצר איזושהי פלטפורמה, ומסביב יש לי קרקע שהיא יותר נמוכה. רגע, זה לא זה. תשימו לב שהחץ הוא בא מהכיוון הגבוה. בסדר? זה איזושהי מוסכמה כזאת, שבדרך כלל את החץ אנחנו שמים מהכיוון הגבוה, כן, לכיוון הנמוך. אם יש לי קיר שהוא משופע, איך אני אסמן אותו? אוקיי, אז זה איזושהי דרך לסמן את זה, אנחנו יכולים לסמן את זה גם בדרכים אחרות, אבל זה איזושהי דרך שהיא די מקובלת, בסדר? אני מסמן את החלק העליון של הקיר, שזה 35-70, זה החלק התחתון של הקיר, 35-05, וכל עוד עשיתי איזשהו חץ, אז אני מבין שהקיר כולו הוא באיזשהו שיפוע. עכשיו, פה אני צריך גם לציין איזשהו, בצורה מילולית, שאני רוצה שהקיר שלי הוא ילווה את השיפוע של הקרקע, בסדר? זאת אומרת, קיר ושיפוע מלווה קרקע, גובה הקיר מעל הקרקע, 5 סנטימטר. ואז אני יודע שהקיר שלי משופע, כן? בדוגמה הקודמת, פה, אז אני מדבר על קיר ישר. זאת אומרת, כל עוד לא ראיתי איזשהו קו שמפסיק לי את הקיר בתוכנית, אז הקיר הזה הוא אופקי, זאת אומרת, בעל מפלס אחד, שהוא מתייחס למשולש הזה. שבו ציינתי אותו. מה אנחנו רואים בדוגמה הזאת? מצב הפוך, נכון? האזור הזה הוא יותר גבוה, כי יש לי גבעים שהם יותר גבוהים, לעומת האזור הזה שפה יש לי גבעים יותר נמוכים, והקיר יותר נמוך, והחץ הוא גם מופנה לכיוון האזור הגבוה. דיברנו על הבעה גרפית, של החתכים שלנו, בסדר? אז מה ההבדל בין שני החתכים בצורת הקירות שלהם? אוקיי, אז אנחנו יכולים באמת לראות את האופי של הקיר, קיר תומך דק, מומחש בצורה יפה בחתך התחתון, ולמעלה אנחנו רואים דוגמה של קירות כובד, בסדר? אנחנו לא באמת צריכים להראות את הברזלים או את הקונסטרוקציה, אבל בחתך הדבר הזה נראה יותר אמיתי, יותר מוחשי, יותר פרקטי. זהו.